הרצליה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. ברשות הרב הגאון, הרב האהוב, ידיד נפשי, הרב דוד ליאור חכם שליטה, השם ישמרו ויחיהו, השם ייתן לו ויוסיף לו שנות חיים ואורך ימים, ושימשיך לזכות את הרבים. המעלה הגדולה ביותר, ושמעתי שהוא ככה קצת דיבר על זה, שעמדתי פה בצד, אין לכם מושג כמה זו מעלה גדולה. זה לא נושא של השיעור שלי, אבל אין לכם מושג כמה זו מעלה גדולה. אני ודאי לי שהרב אמר לכם את הדברים הכי יפים על המעלה הזאת. אבל תדעו לכם, מורה שלמד הרבה שנים להוראה, לא יכול לזכות לתואר מורה אם לא יהיו לו תלמידים. רב לא יכול להיות רב אם אין לו תלמידים. הוא יכול להיות רב לעצמו, אבל לגדול הוא צריך שיהיו לו תלמידים. בשביל להעביר את התורה קדימה, הוא צריך שיהיו לו תלמידים. גבר ואישה מתחתנים הם בעל ואישה, הם עדיין לא הורים. כדי שהם יהיו הורים, הם צריכים שיהיו להם ילדים. מי שלמד קצת במדרשים יודע, יותר מאשר אתם שמחים לבוא לשיעור תורה של הרב, הרב שמח יותר ממכם שבאתם. אתם לא יודעים כמה זו גדולה לבוא לשיעור תורה של רב שאתה אוהב, או רב שמחזק אותך, או בכלל לבוא לשיעור תורה. למה? אם אני לא טועה, כן? רבותינו האחרונים מביאים, אני לא זוכר אם זה רבי, הרב קמחי או אסמא, אני לא זוכר מי זה היה בדיוק, הוא אומר, עצם זה שאתה בא לשיעור תורה של הרב, אתה מקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. למה? הרב כל היום השקיע למד תורה. הוא רוצה להעביר את התורה קדימה. הוא רוצה למד אנשים את התורה שהוא למד. במיוחד שזה הרב ליאור חכם הצדיק, שאני אוהב אותו אהבת נפש גדולה, אמיתית, ולא סתם. אני אוהב הרבה אנשים, ויש כאלה שאני פחות אוהב, אבל אותו אני אוהב מאוד מאוד מאוד. ומי שיודע בהלכה שכתוב מאוד כפול, סימן שזה קצת חמור. אני באמת אוהב אותו אהבה כזו. ויש לו הרבה תורה ותורה מאוד יפה, ובהרצליה, ברוך השם, יש לכם את הרב להגיע לשיעור שלו. עכשיו, שאתם מגיעים ומתחזקים, ואתם שמחים בתורה שלו, אתם לא מבינים, אני אומר לכם, הוא יותר שמח. למה? סוף סוף, מה שהוא למד היום, הוא יכול להוציא לאור. אדם כותב ספר 30 שנה, לא מוציא את זה לאור, לא חבל. שהוא מוציא לאור, זה יצא לאור. למה זה נקרא מוציא לאור? כי הספר היה בחושך, עד שהוציא אותו החוצה לעולם, אז הוא יצא לאור. גם הרב יושב כל יום במחשכים, לומד, עוסק בחסד, בנתינה, בעזרה. הוא רוצה להוציא את מה שהוא למד לאור, וחס ושלום, חס ושלום. אתמול מישהו היה והיום לא יגיע, הוא חסר לו כבר. כך אומר רבי נחמן, יש לו איזה חלל בלב. הוא רוצה את כולם פה עוד, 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 עוד. זה, בשביל הרב זה כמו האחים שלו, הילדים שלו. כמה חשוב, אומרת הגמרא, שאדם יגיע לשיעור תורה ויקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, לא רק בשבילך, אפילו בשביל הרב שלך, צמח אותו שאתה בא. אני מודה, אני לפעמים בא לשיעור שלי ואני פתאום בעיר שאני בא, חסר לי מישהו שמגיע קבוע, זה, יש לי צביטה בלב, אני אומר לכם את האמת. הרב, זה לא שחס שלום, יש איזה צביטה, אתה יודע, הוא גר פה, הוא חי בעיר הזו והוא בא לשיעורים, פתאום אתה בא והוא לא בא לשיעור, צביטה בלב. עכשיו הייתי פתח תקווה אחרי הרבה זמן ראיתי מישהו שלא ראיתי הרבה זמן. הוא עשה לי שמחה בלב, אלי חדד, אלי חד פעמי. ראיתי אותו היום בשיעור, פתאום נהיה לי שמחה בלב, הרב. למה? אנחנו בני אדם, אוהבים שיש אנשים טובים סביבנו. פתאום שהם נעלמים, אנחנו נהיים עצובים. ושהם באים, אנחנו שמחים. אז ואהבת לך כמוך, זה לבוא לשמח את הרב. כדי להראות לו, אני אוהב אותך, אני אוהב את התורה שלך, ואני לא מחסיר מהשיעור שלך. התורה שלך שווה לי. שווה לי שאתה לומד בבוקר, הנה אני בא להראות לך שמה שעשת בבוקר, אני בא בערב להגיד לך אשריך. אל תגיד אשריך, בזה שאתה בא, זה אשריך. לכן, תראו את הגמרא בביצה מה כותבת. מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה. כן, גמרא מסכת ביצה, ט"ז עמוד א'. ואני מבקש לתנה לישראל, לך והודיע אותם. כולם מבינים פה בפשט? כן, זה אחד הגמרות הכי מפורשות שיש. שוב אני חוזר. מתנה טובה יש לי בבית גנזי,
יש לי מתנה טובה אצלי בגנזים שלי, כן, אני, יש לי איזה משהו מיוחד, החבאתי משהו מיוחד, יש לי מקומות שאני שם בהם רק את הדברים הכי גבוהים, יש לי שם מתנה, ואני אומר לכם שבמקום הזה שאני מחביא את המתנה הזו בבית גנזי, במקום הגבוה הזה ביותר, במקומות הכי מקודשים שלי, במתנות הכי יפים שלי, יש לי מתנה בשבילכם. ולא סתם אומר מתנה, שימו לב למילים, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. תכף, תכף, נעבור על זה ביחד, מה זה מתנה טובה? מה, יש מתנה לא טובה? ושמה שבת, ושבת שמה. המתנה הזו שאני מדבר עליה, קוראים לה שבת. ואני מבקש לתנה לישראל, לך והודיע אותם. טוב, אי אפשר הרבה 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 להתפלפל על... עכשיו עניין של שבת שמה. שבת שמה זהו, המתנה הזו היא שבת. אני מבקש לתנה לישראל, לך הודיע אותם, זה פשוט. אבל מה זה מתנה טובה? מה זה מתנה טובה? מה, יש מתנה לא טובה? אנחנו הרי לא זזים מהתורה הזאת ימין ושמאל. אנחנו, מה כתוב כאן בשבילנו קדוש, גם אם לא נראה לנו, לא יודע מה, הגיוני, לא, אולי, מה, כל מה כתוב פה בעינינו צריך להיות קודש קודשים. הבנת, לא הבנת, קיבלת, לא קיבלת, כנראה שאתה לא יודע ללמוד. לך תלמד את מה שכתוב. ואני שואל, מתנה טובה, מה, יש מתנה לא טובה? ואם היא כל כך מתנה טובה, למה לא כולם שומרים אותה? מה, יש פה מישהו לא רוצה מתנה? יש פה אנשים לא אוהבים מתנות? היה אחד שלא אוהב מתנות. משה רבנו. שונא מתנות יחיה. הוא ידע, אם אני אקבל מתנה, אני כל החיים אצטרך להחזיר לו. אז דף שאני לא אקבל מתנות. אז תענו לי על זה. מה זו מתנה טובה? ואני אראה לכם לאן אני הולך בשיעור הזה. זה... מפה אנחנו גולשים למקום אחר, אבל... מה זו מתנה טובה? מישהו יכול פה לענות לי? יפה מאוד, אהוב שלי. התשובה הזאת קיימת פה במפרשים בפנים. יפה מאוד אמרת. תשובה מדהימה ויפה, אשריך. אשריך. הלאה, מה התשובה שאליה אני מכוון, לפחות בשיעור הזה? תשובה יפה. מהי מתנה טובה? בא עכשיו, אבא שלך אומר לך, תקשיב, יש לי בשבילך אר זה דר, משהו, משהו. אחלה אר זה דר. החבאתי לך את זה באיזה מקום, זה אצלי בבית גנזי, שמתי לך את זה באיזה מקום, משהו ככה, הוצאתי לך את זה מהמקום הכי מקודש, אני בא נותן לך את המתנה הזאת שבת. נותן לך את המתנה אר זה דר. אני הולך, אני עכשיו שולח מישהו להודיע לך, הנה אר זה דר בשבילך. מתנה טובה אני קורא לאר זה דר, להבדיל. אוקיי, אז מה זה המתנה הטובה בעצם? לא, אבל למה מתנה טובה? תגיד לי, יש לי בשבילכם יום מנוחה. קטתי לכם יום מקודש, יום של עתנת הנפש, אני יודע מה, יום מיוחד, שבת שמו של אותו יום מיוחד. הבנתם את השאלה? למה אני צריך לקרוא ליום הזה מתנה טובה לשבת הקדושה? למה היא מתנה טובה? רגע, מתנה רק מקבלים או גם נותנים? אף אחד לא מנסה לעלות רגע על המילה, לא, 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 לא מצליחים לעלות מה זה מתנה טובה. למה דווקא מתנה טובה? אני אנסה להביא אתכם לעוד נקודה אחת, כי אני רוצה ללמוד אתכם ביחד את השיעור הזה, ככה ברשות הרב. אני נותן לך משהו גדול בעיניי, לא יודע, לא יודע, נותן לך עכשיו סכום גדול. ואני אומר לך, הסכום הגדול הזה היה בבית גנזי, אני נותן לך אותו מתנה טובה. למה אני צריך לקרוא לזה מתנה טובה ולא סכום גדול? כאילו, למה ליום שבת קראת מתנה טובה? זו השאלה שלי. למה מתנה טובה? בסדר, למה לא יום טוב? למה לא יום מיוחד? למה מתנה טובה? הרצליה, למה מתנה טובה?
האם כולנו קיבלנו את השבת מתנה? כן או לא? איפה? טוב מאוד. במעמד הר סיני קיבלנו ספר שנקרא את התורה, ספר תורה, ושם כתוב לפחות 12 פעמים על השבת, והקדוש ברוך הוא בא ואומר, נתתי לכם מתנה טובה את השבת. כולנו קיבלנו שבת? ומה אלה שלא שומרים שבת? האם הם גם קיבלו את השבת מתנה טובה? אני רואה שלא הבנתם. קל קדוש. או, איזה מתוק אתה. רבותיי, הגמרא הזו, הגמרא הזו זה בעצם כל החיים של היהודי. כל החיים של היהודי בגמרא הזו. כל החיים שלנו בגמרא הזו. אין בן אדם שיושב כאן ולא קיבל טוב מהקדוש ברוך הוא. אין משהו שהקדוש ברוך הוא לא נתן לנו טוב. רק אנחנו בידיים שלנו לא יודעים לקחת את המתנה לכיוון הנכון. אנחנו לא יודעים להשתמש במתנה של השם לכיוון הנכון. לכן היא מתנה טובה, אבל לא כולם יכולים לקבל אותה. כולם קיבלו אותה, לא כולם יודעים להשתמש בה. ומפה בעצם אומרת התורה, מתנה טובה, לא יום טוב. מתנה טובה. כי את היום אני נותן לכולם. אבל אם תשתמש בו נכון, זו מתנה טובה. זאת אומרת, אדם עכשיו מקבל רכב. אבל עם הרכב הזה הוא נוסע על 250. האם הרכב הזה שהוא קיבל זה טוב לו? לא. ילד בן 16 מקבל כלי לשטח. ועולה על כלי לשטח והוא לא אחראי. הוא לא מנוסה. הוא לא יודע מה הוא עושה. הוא מתלהב. הוא מושפע. אבל אבא שלו הביא לו כלי ב100,000 שקל. קנה לו אר זה דר. אבא זה טוב. אבל המתנה הזו לא טובה. כי הילד במתנה הזו השתמש למות. להישאר נכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הבאתי לכם מתנה הכי טובה השבת. ולאן אתם משתמשים איתה? מפה אתה לומד שמי שלא שומר שבת, או לא יודע לקבל, להשתמש במתנה שלו, בעצם הופכת לו הטובה הגדולה ביותר לרעה הגדולה ביותר. ובעצם פה בגמרא הזו, כל חיי העם היהודי והאדם בעצמו תלויים בגמרא הזו. אם אתה קיבלת בדור האגום הזה רב טוב, ואתה לא מכבד אותו, לבריאות, ואתה לא יודע להשתמש בו, ואתה לא יודע לפנק אותו, ואתה לא יודע לשמוע לו, ואתה לא יודע מה אתה לא, אז אתה לוקח מתנה שהשם נתן, ואתה מזלזל בה, ואתה הופך את החיים שלך לחיים רעים. אדם עכשיו קיבל ילדים, כן? יש איזה גברת אחת, שומעת את השיעורים שלי, והיא קיבלה ילדה, והילדה הגיעה לגיל מסוים, והילדה מאוד אוהבת את השיעורים שלי, וגם האמא אוהבת את השיעורים שלי, אבל האמא לא מוכנה לשלוח את הבת שלה לבית ספר תורני. זה קצת מוקצן בעיני הבנים בנות בנפרד. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך בת, והילדים זה מתנה, רק אני רוצה שתהיה לכם מתנה טובה, והאמא שלחה את הבת שלה לבית ספר עם בנים. ושם עם הבנים כל היום יושבים אחד עם השני ואחד על השני. מעשנים, מדברים, צוחקים, רואים כל מיני סרטונים וסרטים. עושים ומה לא קורה שם במקום הזה. ובעצם הבאתי לך בת שהבת שלך מופקר. את לא, את הפקרת אותה. זאת אומרת, לקחת את הבת שלך וחיללת אותה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך בת. נתתי לך ילדים. אתם יודעים כמה אנשים רוצים בנות ואין להם? כמה אנשים רוצים ילדים ואין להם? אתם יודעים כמה גויים רוצים את השבת ואין להם? אתם יודעים כמה אנשים גויים רוצים לשמוע דברי תורה? ולפעמים יש רבנים שיודעים את ההלכה, מותר, אסור, איפה, כמה, למה? והוא מצטער מזה, למה? הוא לא קיבל את המתנה הזו והוא רוצה. ואנחנו שקיבלנו זורקים, זה מה אומרת הגמרא, יש טבע לא טוב באדם, הוא מקבל משהו טוב, והוא משתמש בו לרעתו, הוא מקבל משהו מבורך, והוא משתמש בו לקלל את עצמו. יש לי מתנה טובה, אומר השם.
הבאתי לך את המשנה, עם פירוש של קיאתי. פתח תלמד שעה. תראה כמה ממתקים תמצא שם בפנים. לא, הוא קורא לי עיתון בשירותים. נו, מה למדת שם? מה השכלת שם? מה קראת טוב שם? תתתי לך מתנה לקרוא. אתם יודעים כמה אנשים לא רואים? תתתי לך עיניים לראות. מה עשית איתם? מה עשית עם העיניים? תתתי לך מתנה טובה, זוג עיניים, בחינם. בחיני חינם, זוג עיניים. מה ראית איתם? תתתי לך מצלמה. מה צילמת עם זה? מה צילמת במצלמה? את עצמך עושה מעשים מגונים? את עצמך משתגע, משוגע, עושה דברים מסריחים? בשביל זה הבאתי לך מצלמה. הבאתי לך מצלמה כדי שתשתמש איתה לקדש שם שמיים. הבאתי לך מצלמה כדי שתוכל להפיץ את התורה שלי בעולם. בשביל זה הבאתי לך מצלמה. כדי שיש לך זיכרון יפה מהחתונה שלך. לא כדי לצלם שני אנשים רבים ברחוב ולהעלות את זה בכל מקום לבייש אותם. לא כדי לצלם את השכן שלך ולהראות כמה השכן שלך לא בסדר, ואתה מלאך השם בסוף מתגלה שאתה מלאך הבלה. לא בשביל זה. אומר הקדוש ברוך הוא, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה. אני נותן לכם מתנות הכי יפות בעולם. אני גם אומר לכם מה המתנה הכי יפה בעולם. כל דבר בעולם זה מתנה. אתה יודע, אתה היום נושם, זה מתנה. אתה היום יכול לשמוע שיעור תורה, זו מתנה. יש לכם ילד בריא, זה מתנה. יש לכם ילדים, זה מתנה. רבותיי, אם לא נבין שכל מה שיש לנו זה מתנות, רבותיי, אנחנו נאבד אותם. לכן כתוב מתנה טובה, כי מתנה רבנו לא רק נותנים, גם לוקחים. הקדוש ברוך הוא גם לוקח את המתנות. ואז שאתה פתאום רוצה להתחיל לשמור על המתנה שקיבלת, כבר אתה לא יכול לשמור אותה, בא לך לשמור אותה כבר שאתה לא יכול לשמור אותה. הייתי שבוע שעבר רבנו בבית חולים אסף הרופא. ושם שוכב ילד קטן, ילד בן 5. שבהתהפכות של הכלי של אבא שלו, הוא קיבל מכה בראש שלו. כל הגוף שלם. תושבי אחי סמך. אתם יודעים, האבא תפס את היד השמאלית של הבן, הייתי בצד השני. האבא תפס את היד השמאלית ואמר לקדוש ברוך הוא, אבא, אני נשבע לך. אני בחיים שלי יותר לא אבקש ממך כלום. לא אני ולא אשתי. לא נבקש ממך שום בקשה אף פעם. אף פעם לא נבקש בקשה. דבר אחד אני מבקש ממך, אבא. תרפא לי את הילד, תוציא אותו מכאן. תחזיר לי אותו. אבא, רק אותו תחזיר לי, אני לא רוצה יותר כלום. זהו. תוציא אותו מכאן, אבא, ואני יותר לא מבקש שום דבר. תראו, אבא מסכן, אבא גמור. אבא גמור, במיוחד שהוא נהג בכלי. מאשים את עצמו. גם מסכן, גמור. אבל תראו מה זה רבנו. זה רק מלמד אותנו לחיים דבר פשוט. אנחנו מקבלים מהשם מתנות, ולא יודעים לשמור עליהם ולהשתמש בהם. אנחנו מקבלים מהשם כאלה מתנות יפות, ואנחנו לא יודעים לשמר אותם. ובסוף אנחנו בוכים שרוצים את זה בחזרה. לא על אותו אבא, חס שלום אני מדבר. חס שלום. אבא זה דווקא ההפך. הבן שלו ביקש לו 1,000 פעם, קח אותי סיבוב, קח אותי סיבוב. הוא לא נגע בכלי הזה חצי שנה, זה כלי של חבר בכלל. אבל מה איתנו? איפה אנחנו בהלך, ביום יום שלנו? אתה יודע, אתה כמה מתנות קיבלת מהשם? אתה אולי לא מודע לזה, צדיק שלי, כי אתה צעיר. אתה יודע כמה מתנות אני קיבלתי מהשם, ולפעמים אני אומר לעצמי, מה אני עושה עם המתנות האלה? שתבינו, אדם קיבל עכשיו קול יפה. ועם הקול הזה יכול להחזיר אנשים בתשובה. תבינו, אייל גולן עכשיו עולה להופעה, תקשיבו טוב, אייל גולן עולה להופעה, 30,000 בלומפילד, כפול 5, כמה הופעות? 5 הופעות? 150,000 איש? מבקש מהקהל, קהל קדוש ואהוב שלי, אני יודע שאתם אוהבים אותי, באתם בשבילי.
בשבילי באתם? בשבילי באתם? אתם אוהבים אותי? תקשיבו לי, אם אתם אוהבים אותי, בבקשה, אני לא מבקש לכם הרבה. אתם רואים את הכוס? שאתם מחזיקים כוס מים או כל כוס שתייה, חוץ מגפן, חוץ מענבים. כל פעם שאתם מחזיקים כוס, פשוט שימו כיפה על הראש, תחסו את הראש ותברכו. ברוך אתה, השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זהו, תחזרו אחריי, אמן, אני רוצה לברך, לא אני, הוא בהופעה. מברך עם שם, ברוך אתה, שהכל נהיה, כל הקהל 30,000, אמן. מתוך ה-30,000, כמה אנשים יצאו החוצה, או באותו הופעה יקבלו עצמם להגיד שהכל נהיה בדברו? כמה? 20,000. אני לא מגזים, אני אומר לכם, 20,000. 5 הופעות, 100,000 יהודים, מאייל גולן אחד, קבלים שהכל נהיה בדברו למים. אומר השם, נתתי לך מתנה. גם מה שנתתי לך עכשיו, אתה משתמש בו? לא משנה לאיזה מקום הגעת, תשכיל ותבין, הבאתי אותך לאן שהבאתי אותך, כי רק אתה יכול להביא בחמישה ימים, אתה יכול להביא לי בחמישה ימים 100,000 ברכות של יהודים, כל יום שיברכו על המים. זה אומר השם, מתנה טובה אני מביא לך. השאלה איך אתה משתמש בזה? יש אחד משתמש בקול שלו להפיל בחורות. יש אחד משתמש בקול שלו לעבוד על אנשים. יש אחד משתמש בקול הנעים שלו והלשון החלקלקה שלו להקוץ אנשים. ויש אחד בקול שלו מבין שהקול שלו זה המתנה הכי גדולה שלו. איך? בזה שהוא יכול לעשות אנשים, לעשות תשובה. לגרום להם לעשות תשובה, לגרום להם להיות צדיקים. אתם חושבים שללמד יהודים משהו זה קל? הקדוש ברוך הוא משלם על זה כבד מאוד. הכלב לא נבח ביציאת מצרים. לא נבח. שמר על גופת אבל שלא יאכלו אותו עופות השדה. זה אותו כלב שלא נבח ושמר על גופה, ואומר השם, בגלל שהכלב הזה לא נבח ושמר על גופת אבל, אני כל החיים ילמד אותו שאני לא כפוי טובה, אומר השם. וכל נבלה וטרפה אני אדאג שיתנו לו. והוא לא ירעב כל 72 דקות. הוא יהיה שבע 72 שעות אחרי כל מאכל. ויותר מזה, שהוא יקיא את המאכל, הוא יחזור ויוכל את הכיס שלו, ככלב שב על קאו. והכלב הזה, אני כל כך הרבה יטיב איתו, רק על זה שהוא שמר על גופה, עשה מצוות הלנת המת. שהוא לא הלשין על העם שלי ביציאת מצרים, הוא לא נבח. הוא לא התקשר עכשיו לשוטרים והלשין על השכן, אה? שמר על זכות השתיקה. על זה אני אשלם לו. הקדוש ברוך הוא משלם לעורב. אדם הראשון שקין הבן שלו רצח את הבן שלו אבל, אדם הראשון ישב בוכה, כך אומר המדרש. לא ידע איך לקבור את הבן שלו. קבורה מדאורייתא, אחד מתרי"ג מצוות, מצוות קבורה. הוא לא יודע איך לקבור את הבן שלו, ישב בכה. אבא, תעזור לי, מה אני עושה עם הדבר הזה עכשיו? איך עושים? מה עושים? מה עושים? מה, תולים את זה? מה, חותכים את זה? מה עושים את זה? לפח, בסקית, מה, שתי סקיות, מה? אומר המדרש, עורב, שהוא עוף אכזר, ראה מהגובה את העורב החבר שלו, את ה... שוכב על הקרקע, מדמם, מת. מיד ירד לקרקע, חפר לו בור, קבר אותו וכיסה אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, רק על זה שהוא לימד את אדם ראשון קבורה, אני כל החיים שלי אדאג לעורב הזה ואני אכיל את הילדים שלו. איך? שלעורב גודלים גוזלים, העורב שחור, הגוזלים בצבע לבן. העורב חושב שזה איזה אויב שקם עליו להרוג אותו, אז הוא בורח. והוא שוכח מהגוזל שלו. ואומר הקדוש ברוך הוא, הוא שכח, אני לא. ואני אגדל את גוזליו. על מה? על זה שהוא לימד את אדם הראשון איך לקבור את הבן שלו. ויותר מזה, רק בגלל העורב, כל פעם שנכסה את הדם של השחיטה, נברך, עם ברכה, נברך על כיסוי הדם. מי? העורב. אז אם העורב מקבל שכר והכלב מקבל שכר, מה בן אדם שמלמד אותך תורה לא יקבל שכר?
מה עם בן אדם שעושה לך שיעור תורה, הוא לא יקבל שכר? מה עם בן אדם שמזמין שיעור תורה, לא יקבל שכר? הוא יקבל את השכר הכי גבוה. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. ושבת, שמה? זה לא רק שבת. זה כל מי שתושיב אותו ותיתן לו נחת רוח ותשיב את נפשו אליו. כל אדם שאתה יושב איתו ומרגיע אותו, עשית לו שבת. כל אדם שהרגעת אותו מהלחץ שלו, עשית לו שבת. כל אדם שלימדת אותו לך בדרך נכונה, עשית לו שבת. שתבין, אם אתה יכול לגרום לאדם, לגרום לו עכשיו בדיבור שלך, במעשה שלך, שינוח, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מתנה. אתה נקרא מתנה. תראו, הרצלי, אהובים שלי. לא באתי לחזק אתכם על השבת. אתם יודעים מה הערך של שבת. באתי לחזק אתכם בדבר אחד, גם את עצמי. קיבלנו משהו? תעשו טוב עם מה שקיבלנו. מי שקרא את הספר הקדוש של רבי אליהו דוידש, תלמידו של רמק, רבי משה קורדברו הקדוש, הוא כותב בספר ראשית חוכמה, שלא נהפוך סנגור לקטגור. ורבים חללים מפילה, שהסנגור הפך לקטגור. אדם קיבל מהקדוש ברוך הוא, רבנו בית עם בריכה. קיבלת בית עם בריכה כפרה עליך, לבריאות. מי הביא לך את הבית עם בריכה? השם יתברך. אז יש שיגידו, מגיע לי, קיבלתי את הטוב הזה, מגיע לי. דעו לכם, שפעמים אומרת הגמרא מתנה טובה, בתנאי שאתם משתמשים בה לנכון. אך אם לא, מתנה רעה היא לכם. רבותיי, מי שקיבל בית עם בריכה, שלא יחשוב שהוא מבורך. אתם יודעים מי זה מבורך? מי שהבריכה שלו משמשת את הציבור ואת הקהל ואת הקרובים ואת משפחתו לקדושה, לטהרה ולנפוש. אם בבריכה שלך אתה מביא מדי פעם כמה בחורים צדיקים שיהנו מיום כיף בבריכה, בהפרדה, ושם להם קצת פירות ומפנק אותם, אומר השם, איזה כיף שהבאתי לך את המתנה הזו. אבל אם בבריכה שהבאתי לך, אתה עושה שם בריכה עם בנות ובנים ביחד, ועירום וזנות וסמים ואלכוהול, זו הבריכה הכי בלי ברכה שיש בעולם. השם מביא לנו שבת. מה אנשים עושים בשבת? הולכים לעבוד, קבלים 400%. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יוציא לך את 400% מהעיניים, אני יוציא לך. שבת, מה הם עושים? מסיבת טבע. מסיבת יער. עם סמים, כדורים שסוסים בולעים, רצים אחורה. אומר הקדוש ברוך הוא, איך? מתנה טובה יש לי בבית כנסי. שבת שמה? בשביל זה הבאתי לך שבת. לרדת לחוף הים, 10,000 אנשים פה בחוף הרצליה, עירומים, כל אחד עם הקעקוע של הנחש של הנחשה הזאת. כל אחד מראה את הקעקוע שלו של הפסים על הכתף. בשביל זה הבאתי לך את השבת? בשביל לרדת בעירום לחוף הים, לחלל את היום שלי, להיות ערום בשבת, לשתות, לעשן בשבת, אתה לא מתבייש. מפה אתה רואה שהמתנה הזאת שבת הפכה לכללה לאדם. למה? לא השתמש בנכון. הקדוש ברוך הוא הביא לנו שפע בכל המדינה הזו. בכל הארץ שלנו יש שפע. אתה הולך היום בכל מקום, אתה רואה פותחים עוד חנויות ועוד בתי עסק רבנו, ועוד דירות, היום בלוקים צומחים כמו פטריה במים. אתה בא למקום אחרי 10 שנים שלא היית, אין כבר דיונות וחולות, חולות. הכל ככה, כמו פטריה, טק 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 גדל. ירד מים, אתה לא מאמין. איזה שפע. לא חסר פה כלום. ואנחנו תראה איזה פושים נהיינו. מלכלכים אחד את השני, הורגים אחד את השני, קוברים אחד את השני. אומר השם, טוב, ככה אתם הולכים איתי, מביא לכם מתנות, אתם זורקים עליי חולות. אני אביא לכם מלחמות. אני אביא לכם מלחמות. במלחמות אולי תתאחדו, תהיו ביחד, אני יודע. אולי קצת תהיה לכם טראומה, אז תפסיקו המסיבות טבע, אני יודע. אולי קצת אני אביא לכם קצת מכות, אז שבת תתחילו לשמור. איך אמרה לי מישהי? אני ועוד 6 חברות שלי קיבלנו לעצמנו שבת, רבנו. ממתי? מהשביעי לאוקטובר. השתבח שם עד.
אומר לך שמה, לא נתתי לך לפני זה את השבת? נתתי לך. מה, אתה צריך מכות כדי לשמור אותה? יש לי מתנות טובות לכם. שמתי לכם פה את הרב, עומל יום ולילה בשבילכם. לא יושן, לא נח, אתם צריכים אותו טלפון אחד, הוא שם בשבילכם. אבל, מה, דאגתם למתנה הזאת? שאלתם אותו מה שלומך, איך אתה, מה אתה צריך? לפעמים אתה רואה בן אדם, נראה לך חזק, הכל, פיקס. אתה יודע מה עובר בלב שלו? הרי אם אתה צריך אותו, הוא שם בשבילך. אולי גם הוא צריך אותך, שאלת אותו? אל תשאל אותו, באת, נתת, עזרת לו? איך אמר לי מישהו? התעייבתי. התעייבתי, אני סוגר טלפון, לא רוצה לשמוע אף אחד שבוע. שבוע שלם, הוא פתח את הטלפון, באמת, נעלם שבוע, שם, נעלם שבוע. אחרי שבוע פותח, קיבל 450 הודעות. 450 הודעות, אני צריך אותך, אני תולה את עצמי, אני שם חבל, אני לא יכול יותר, אני חייב אותך, אין לי ככה, תתתה ככה, אין זה, ככה ככה, למה אתה לא עונה לי? בלעדיך אני מת. השם מדהיר לי, השם מדהיר לי. 450 הודעות ממוצאי שבת, סליחה, מיום שישי, הוא ניתק את הטלפון, מוצאי שבת של אחרי 8 ימים, אין טלפון. אני לא זמין, אני לא פנוי, והוא לא מושיקפיה. עכשיו אנחנו חברים טובים. הוא פתח טלפון במוצא שאחריה שהוא ייתן מצברים, אבל הוא גם ייתן מצברים וגם חימי מנועים. הוא בחם. ואז הוא עז וכתב לאנשים האלה, תגיד לי, ראית שאני שבוע לא זמין. תראה כמה אתה כותב לי שאני חסר לך ואתה צריך אותי ואני עוד שנייה זה. למה אתה לא שואל אותי, האם אני בסדר? האם ניתקתי כי אולי אני נפלתי? אולי אני חולה? אולי חסר לי? אולי גם אני רוצה להתאבד? למה אתה לא שואל אותי? אתם מבינים? יש לכם בן אדם שהוא תמיד נותן לכם מענה. תמיד הוא עוזר לכם. תמיד הוא מייעץ לכם. תמיד הוא שם בשבילכם. מחזק אתכם. האם פעם הועלת בטובך ללכת ולהגיד, איזה מתנה נתן לי השם? הרי זו מתנה טובה שנתן לך השם. שבת שמה. הוא תמיד משיב לך את הנפש מלשון השבה, שבת, מלשון שבות. הוא תמיד עושה לך נחת. הוא תמיד מחזק, הוא תמיד נותן את המילה הנכונה במקום, בזמן הנכון. הוא הרי תמיד שם למלא לך את החלל החסר. אולי אין לו כסף, אבל הוא שם בדברים שאתה צריך. ואולי מה שיש לך ואין לו, אולי הוא צריך. למה אף לא שאלת אותו מה הוא צריך? יום אחד הוא ייעלם לך. הפעם זה היה שבוע, אולי פעם הבאה יחסום אותך, או שיעלם לך, או שהוא ייעלם לעצמו. לא תמצא טוב ממנו. גם לא תמצא כמוהו. תאיבת אותו כי אף פעם לא חשבת עליו. תאיבת אותו כי רק השתמשת בו בלי גם קצת שישתמש בך או תעזור לו. הקדוש ברוך הוא נתן לכם מתנה, נתן לכם אבא טוב. וואלה, אבא טוב היום זה נס, תסלחו שאני אומר לכם את זה. אבא טוב היום זה נס. אתם יודעים מה אני שומע באוזן? הרצליה, אתם יודעים מה אני שומע באוזן? אתם יודעים מה אני רואה לפעמים מילדים צעירים? מה הם עוברים היום מהורים? אבא, איזה אהבות יש היום. לא מעניין אותו הילדים שלו. לא מעניין אותו כלום. מעניין אותו רק הוא והסטלות והסמים והאישונים. לא יודע מה. הילד לא מעניין אותו. זה דור שלא ידעתי בחיים שלא חלמתי. שאבא, הדבר הכי, אבא. ילדים הם גודלים בלי אבא ויש אבא בבית. אז יש לך אבא שכל החיים אתה רואה אותו הלכה למעשה. חי למענך, נושם למענך, הולך עובד בשבילך, נלחם עליך, אתה צריך נשק לאבא הזה את הרגליים והידיים. אתה צריך להיות העבד של אבא שלך. העבד של אבא שלך. שהרי בתכלס הוא העבד שלך כל היום. אז אבא כזה, אתה צריך למחוק את העולם בשבילו. למחור את כולם בשבילו. יש אבות היום גועל נפש. יש ילדים רוצים להתאבד מההורים שיש להם. יש שם אבות, זה לא להאמין שזה אבא. לא מאמין איך הוא זכה להיות אבא. לא יודע מה, איזה זכות הייתה לו שהביא זרע לעולם הזה, זרע של קיימה. ואתה זכית שיש לך אבא שדואג לך, נלחם עליך, מוכן להכל בשבילך.
זה תשמור עליו. זה המתנה הכי טובה. זה לא תשמור עליו, לא יהיה מי שישמור עליך. תזכרו את זה. כל דבר בחיים. זה לא שיעור נקודתי על השבת. זה שיעור להעביר מסר מהדוגמה של התורה על השבת. שבת זה היום הכי טוב, שמור אותו. לא תשמור אותו, הוא יהיה הכללה הכי גדולה שלך. כי יש שמרה שבת, אלי שמרני. שמור את היום הזה, אני כל השבוע אשמור אותך. לא תשמור על היום הזה, לא יהיה מי שישמור אותך. נתתי לך מתנה טובה. אתה לא רוצה אותה, היא תהיה כללה בשבילך. יש בעולם מתנות ויש גם מתנות של קונדסון. הוא מביא מתנה, אבל זה מתנה עם פיצוץ. אתה לא רוצה. נתתי לך דברים יפים, אתה לא משתמש בהם טוב, אני אקח לך אותם. אני אפיל אותך שם. נתתי לך אישה טובה, אתה מרר לה את החיים, אתה לא מתבייש? נתתי לך בעל טוב, ככה את עושה לו? נתתי לך גבר טוב, לא נועף, לא בוגד, לא משחק קלפים, לא יודע, כל היום עבודה, ילדים, בית, עבודה, ככה את מזלזלת בו, ככה את משפילה אותו, ככה את לועגת לו, ככה את עושה לו, מה, את לא מתשוגעת, יום אחד תישארי בלעדיו, תתחנני שהוא יחזור, יהיה מאוחר, תאמינו לי. אבל אומר השם, נתתי לך את המתנה הזאת, זה לא שלא נתתי, נתתי. אבל השתמשתם בזה לא נכון. אכן, זה עיקר מהות הגמרא הזו. נתתי, אומר השם, לא שלא נתתי. לא נתתי מלא. אתה תגיד, לא נתתי לך. אבל נתתי לך. מה עשית עם מה שנתתי לך? נתתי לך אח טוב. מגיל קטן שלך, מה שאתה צוציק, יא צוציק. דאג לך. טיפח אותך, שיבח אותך, העלה אותך, הגדיל אותך, יעץ לך, עזר לך, קנה לך, שילם לך חובות, עשה למענך הכל. שמר עליך, הגן עליך, רב עם חצי כדור בשבילך, כי אתה דפק גאוותן שרוח. מה לא עשה בשבילך? ויום אחד בהזדמנות הראשונה מכרת אותו בשביל נזיד העדשים. ככה. אני אומר, הקדוש ברוך הוא דע לך, הכללה הכי גדולה שלך זה האח שלך, זה ש... היי, בשבילך, למה? אתה תראה עכשיו מה זה שאין אותו. עכשיו אתה תראה מה זה שאתה תצטרך אותו והוא לא יהיה שם. ואז תבין, בואי נה, היה לי פה מישהו שעשה לי נחת. עשה לי שבת והיא נפש. עשה לי בחוסר שלם. עשה לי בקר חם. ועכשיו שיהיה לך קר, מי יעשה לך חם, יא משוגע? קיבלת מתנה, זרקת אותה. בכל דבר בחיים. תחפשו מי האנשים שעשו לנו טוב. מי האנשים שעושים לנו טוב. מה הדברים שעושים לנו באמת טוב? שמרו עליהם, לא תשמרו. לא תשמרו, זה ילך. זה ילך. היה לי רב קהילה אחת בירושלים. רבנו, קודש קודשים. קודש קודשים, הרב. אני אומר לכם קודש קודשים. השם אלי קודש קודשים. באמת, אתה יודע, אני לפעמים מסתכל על זה, אני אומר, ישר והגון. ורק הישרים והגונים האלה אוכלים אותה. לצערי. כן? זו האמת. וכמה פעמים היו אצלו החבר'ה שלו, הזמינו אותם בהתחלה אליו הביתה, ואתה יודע, וואלה, אתה רואה, בן אדם מזמין אותך אליו הביתה. אתה רואה ש... מוציא לך קצת דברים, ככה, ביסלי, במבה, וזה לא יודע מה שם, כוס, קולה, לא יודע מה. וואלה, היה בן אדם. סתם מיוזמתך, תבוא, תקנה סל קניות יפה, שים לו בבית. וואלה, תשאל אותו, רבנו, חסר לכם משהו לשבת? תריח אותו. אולי חסר לו. תשאל אותו. וואלה, מזמין אתכם הביתה, 12, 13, 14 איש. בא אליכם לבית כנסת, מעביר לכם, רב שם בקהילה, עושה להם את התפילות, שיעורי תורה כל פעמיים בשבוע, כולל עונג שבת, בשבת גם. כמה פעמים בא אליי, אמר לי, רבנו, מה אני עושה? הוא גדול ממני בכמה שנים. מה אני עושה? אולי אני אצא לעבוד. אמרתי לו, למה אתה לא פונה לחבר'ה הקרובים, אולי שיעזרו קצת?
לא, אני מתבייש, אני מתבייש, מה פתאום, מה? אמרתי, אל תפנה אולי, יעזרו לך, מה? פנה לאחד, שתיים, אמרו לו, לא, רבנו, אין לי, וזה, לא חלה. נעלם האחד, שתיים, הוא לא ניסה עם היתר. הוא ראה שלא נשאר לו בבית מניין. לקח את זה קשה, הוא נפגע. הוא עזב את הארץ. לא את העיר, את הארץ. הייתה לו הזדמנות להיות באיזה מקום, באיזה קהילה קטנה, לא משנה איפה. נסע, הוא אשתו ושני ילדים שלו, שתי בנות יש לו, נסע. עכשיו, יודעים שאנחנו קצת חברים. הייתי בשיעור ב... לא משנה איפה שמה. בא לי מישהו, מה אמר לי? רבנו, אתה ופלוני, אלמוני, רבנו, הייתם חברים? לא, אתם עדיין? אמרתי לו, בטח, אנחנו בקשר כל הזמן, מה? אולי ידבר איתו שיחזור רבנו. אמרתי, אגיד לך, תאמת, מה זה טוב לו שם? בן פה דואגים לו, עושים בשבילו, נתנו לו רכב, בית, סידרו אותו. מה זה? גם אנחנו נהנים פה איתו וזה, לא? מה ככה זה? אמרתי לו, אבל נהנים, אבל בן אדם היה מסכן, מה? מה, זה הכל זה כסף? לא, הכל זה לא כסף. אבל אתה בסוף חי? כן. אתה צריך לחיות? כן. אתה צריך לראות ילדים? כן. והוא לא? ואם הוא היה עובד, הוא יכול ללמד? העבודה שלו זה ללמוד. היה לכם מישהו טוב, לא שאמרתם עליו, ילך. ילך. אבל ככה זה בחיים. יש משהו טוב, לא שומרים עליו והוא הולך, ואז רוצים שהוא יחזור, ולפעמים הוא כבר לא יכול לחזור, או שהוא לא כאן, או שזה מאוחר, או שאין לו לאן. או אין לו למה. למי? למי שלא העריך אותי. לפעמים העונש רבנו, זה להשאיר אנשים שלא מעריכים אותך בלעדיהם, בלעדיך. שיעריכו את הביחד שלך, איתך. כי את הביחד שלך איתך נהיה להם זול. אני לא כותב את זה, חס שלום. כותב את זה שלמה המלך עליו השלום, הגאון. עקר רגליך, אומר שלמה המלך. תעקור את הרגליים שלך מבית החבר שלך. זה לא אני כותב, שלמה אומר בשלה. עקר רגליך, תיקח את הרגליים שלך, תעוף מהבית של החבר שלך. אל תהיה אצלו הרבה. אל תבוא אליו כל הזמן. כי בסוף הוא יזלזל בך. מרוב שאתה אוהב אותו ומחבק אותו ומנשק אותו ומזמין אותו והולך אליו ונהייתם כבר חברים, הוא כבר יזלזל בך. הוא כבר לא יראה מה חסר לך. שהייתם רחוקים, הוא תמיד דאג לך. שהייתם פעם בנפגשים, הוא תמיד שאל עליך. שהייתם פעם במתראים, הוא תמיד נתן לך שיהיה לך. שהייתם פעם ב... וככה עד שנפגשים וביחד יושבים לומדים, הוא תמיד דאג לך, חלם להיות איתך. אבל שאתה יותר מדי הגזמת, ונהיית כבר בן בית שלו, ודרכת אצלו יותר מדי, ויותר מדי מתכתבים וביחד ומתקשרים הוא כבר התעייף ממך. אומר שלמה המלך, תוציא את הרגליים שלך מהאדם הזה. בסוף הטוב שלך, והקרבה שלך, והנתינה שלך, והקרבה שלך, על אחד כזה תגמור אתכם. חבל. אנשים שאתה מתקרב אליהם מתחילים לזלזל בך. שאתה נהיה חבר שלהם מתחילים לזלזל בך. שאתה רחוק מהם, הם חולמים לדבר איתך. לא ככה, רבנו. וואלה, אתה עושה בשיעור בעיר פעם בשלושה חודשים, 700 איש. אתה עושה באותה עיר פעם בשבוע, 70 איש. למה? רגיל בו וקץ בו. הוא התרגל לטוב הזה, הוא התרגל לדבר הזה, הוא קץ בו. לכן דוד המלך, שהיה מגיע לבית כנסת, או היה מגיע לשבת, היה מתרגש. היה מתרגש. היה מתרגש. דוד המלך היה מתרגש. כל פעם היה מתרגש. לבקר כתוב בהיכליך. מה זה לבקר? היינו בביקור חולים. מה, אתה כל יום הולך לבית חולים? לא. אם אתה בבית חולים, אתה עובד כאח או רופא. מה זה ביקור חולים? אני פעם בי, שיש מישהו חולה, אני הולך. דוד המלך, מה, פעם בי הגיע? לא. דוד המלך, מה, כל היום יושב בועלה של תורה. לא, אבל כל רגע שהוא הגיע, זה היה בשבילו ביקור. הוא ראה את זה כאילו רק עכשיו פעם ראשונה הבאה. הוא התרגש. אתם שרואים את הרב צריכים להתרגש. תאמינו לי. אני הקדוש ברוך הוא יודע שאני רואה אותו, אני מתרגש. אתם רואים אותו כל יום, זו התרגשות גדולה יותר. כמה צריך להעריך אותו, כמה לחזק את השיעור, כמה לחזק את ההגעה. מוסר נפש, תראו במקום הזה. לא רק שהוא מוגן מבחינת התורה, גם מוגן מהכל השתבח שמולד.
כמה צריך להאריך את זה? להביא עוד חבר. והחבר שיביא עוד חבר. והחבר שיביא עוד חבר, עוד חבר. ולהגדיל את השיעור הזה, להגדיל את המקום הזה. להגדיל פה, יש פה הרב דברים, הרב מתוק, אז הוא מוציא ממנו מתוק. מה שמתוק, מוציא מתוק, לא יעזור. שים סוכר בקוס תה, אתה תראה שיהיה לך מתוק. שים מלח, יהיה לך מלוח. באיש כזה מתוק, לא יוצא תורה מתוקה. זה צריך להגדיל את השיעור, להגדיל את המקום. זה צריך לבוא למקום הזה. אני בתור אחד שבא, מסתכל מהצד, צריך לראות שאנשים פה יושבים אחד על השני, תסדרו לי. לא אחד ליד השני, אחד על השני. וצריך לקחת הרב להגיד לו, הרב, אנחנו רוצים לפתוח מקום, בוא נפתח מקום. זה. יש היום אנשים נוכלים, לא ישרים. באים אליהם אנשים שומעים אותם. אנשים שמוכרים כמאות, סגולות, רק ב-1,800 שקל, נשקים להם את הידיים. אנשים שעושים מהתורה סחר מחר, אומרים מה שנעים לשמוע, לא מה שצריך, מטורפים עליהם. אבל מי שאומר את האמת במתיקות, הולך בדרך הישר, עם דעת תורה, עם יישוב הדעת. אנשים לא אוהבים טוב בדור הזה. אני נפגשתי עם מישהי בקריית שמונה, לפני המלחמה. הייתה נשואה פעמיים. ובני זוג, אחד יותר, היא אמרה לי, אחד יותר איכסה מהשני. אמרתי לה, מה, את לא רואה? אומרת, אני כנראה יש לי טבע, אני אוהבת זבל. היא אומרת, אנשים טובים, לא התחברתי אליהם. אנשים שמררו אותי, התאהבתי בהם. ככה אמרה לי. גברים רעים, לא יודעת, זה היה, זה עשה לי את זה, כאילו. אני יותר, אני, האנשים האלה החמודים, האלה הטובים, מה שאת צריכה, החיים שלי, מה, לא שם, לא. אתם יודעים כמה אנשים כאלה יש בעולם בכללי? הם אוהבים שעובדים עליהם. הם אוהבים שמוכרים להם לא עוקשים. הוא אוהב לשמוע שהוא צדיק חסיד, יו, יו, יו. אבל תגיד לו שהוא לא בסדר, הוא יוצא לך מהשיעור. הוא לא בא יותר. למה? עולם הפוך ראיתי. זה בדיוק השיעור שלנו. נתתי לך מתנה, אבל עד שתמש בה. הבאתי לך ספר, מה אתה מרביץ לו למישהו? פתח תקרא אותו. זה, על זה רציתי להתמקד היום. תאריכו את מה שיש לכם, זהו. לא תאריכו, תאבדו. לא תאריכו, תאבדו. אני אוהב את כל הילדים שלי. כן, שלא... את כל הילדים שלי אני אוהב, ברוך השם, בן פורת יוסף. אבל אני רוצה להגיד לכם, אחד הדברים שתמיד גורמים לי לאהוב אותם עוד יותר, זה שהם מעריכים את מה שיש להם. הגדול שלי פה מצלם היום, והוא כל הזמן, כל דבר קטן, אבא תודה, אני מעריך את זה, אבא תודה, לא מובן מאליו. מתכוון לזה. אנחנו נוסעים לאיזה מקום, ככה מתבודדים באיזה מקום, מניחים תפילין, קם בבוקר זה ככה, וואלה, אבא, תודה, זכינו. עושים איזה משהו, קונים איזה משהו, הולכים לאיזה מקום. וואלה, אבא, תודה רבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שלא חסר לנו, שיש לנו. אם אין לך הכרת הטוב, ואתה לא רואה כמה טוב השם עושה איתך, וואלה, אתה עיוור בדור הזה. זה הדור הזה, יש בו הכי הרבה רע, אבל כל כך הרבה טוב למרות הרע, שאם לא נבין כמה טוב יש בכל הרע הזה, נעשה לעצמנו רע מאוד. תראה כמה, בכל זאת, עם כל הרע, כמה טוב יושב סביבנו. אנשים טובים, מכשירים טובים, אוכל טוב, מקומות טובים. למרות כל הרע יש עוד טוב. אתה רוצה שניתן לך את הטוב הזה, אומר השם, תאריך את הטוב שיש סביבך, זהו. תדאג לטוב הזה להשאיר אותו לידך. אל תזלזל בו. אל תיבד בו. זה שאשתך וטרנית, זה לא אומר שאתה יכול לדרוך עליה. זה שיש לך בעל נתינה, זה לא אומר שאת יכולה לגנוב אותו. זה שיש לך בעל שסומך עליך, זה לא אומר שאת יכולה לעבוד עליו. זה שיש לך בעל שהוא חולה על המשפחה שלו ועל הקן שלו, זה לא אומר שאת יכולה לדרוך עליו, להשפיל אותו, כי את בטוחה שאף אחד לא ידרש ממך. בסוף זה יקרה, תהיה מופתעת שהוא יברח לך. ואז את תהיה בלם, איך הוא עשה את זה? לא האמנתי שהוא יעשה את זה, בטח לא האמנתי, כי ידעת שהוא מת על המשפחה שלו. אבל אל תגיד, המשפחה שלו תלך איתו, את שערי לבד. כי את מלוכלכת.
כי את ניצלת את זה שהוא תמיד שם. איך קראנו? מתנה טובה יש לי בית גנזי. מה כתוב? שבת שמה? ואני מבקש לתנה לישראל. אני נותן את זה לכם. לך תודיע להם. אז מה אם קיבלת, אומר השם? קיבלת בשביל לשמור. לא תשמור, זה כבר לא מתנה צודיק שלי. נכון, קיבלת, אבל צריך לשמור. לא תשמור. אדם עכשיו קונה גרניק ב-7,000 שקל. אבל מה כתוב לו בהוראות? לא לשים את זה במקומות מסוימים, וגם חומרים מסוימים שלא ייגעו בכלי הזה. והוא אומר, מה, 7,000 שקל גרניק צצה, עזב את רשתויות, ראיתי, הוא עובד ככה וזה. מה הוא עושה? משאיר את הגרניק ככה, ובאותו מקום הזה ככה. אחרי שבועיים, שלוש, בא להפעיל את הגרניק, לא עובד את הגרניק, בא לאחריות, אומרים לו, שמה, יש אחריות על הכל, אבל תראה, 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 כתוב לך בעוד, לא שמרת על הגרניק. הוא מתחיל לפקור, צריך להיות חדש. היית שומר, היית אוסף, היית שם במקום, סוגר אותו, שמר אותו, היה לך גרניק 20 שנה. אבל לא שמרת עליו. אדם קונה קונגו ב-5,000, ביום הראשון איך הוא מקפל אותו, שם אותו בקופסה, שם ברכב, סוחב, ארנולד שוואצ'נגר, סוחב זה, אחרי 3 ימים, משאיר אותו בשטח זרוק. אחרי שבוע, נעלם הקונגו. או שהיה שלולית של מים בגשם, כל הקונגו ספוג מים עליך, הקונגו. לא הרחת, זלזלת, לא התאמצת כמה דקות לשמור. לך תשלם על זה ביוקר. זה השיעור שלנו. השיעור שלנו זה פשוט לשמור על מה שנתנו לי. נתנו לי טוב. מה כתב? מתנה טובה. זה מתנה טובה. ותאמינו, בדור הזה יש הרבה מתנות טובות. שבת היא מתנה טובה. אבא טוב זה מתנה טובה. אמא טובה זה מתנה. ילדים טובים זה מתנה טובה. אישה טובה זה מתנה טובה. גבר טוב זה בדור שלנו, זה מתנה מעולה. אישה אשת חיל בדור שלנו, זה מתנה נדירה. אבל יש מתנות כאלה. פשוט שמור עליהן. איך אני אומר לבן שלי? אספתם את המצלמות. עוד דקה, שימו את זה יפה, סגרו, תעטפו. למה? אתה יודע, זה דבר שמתקל... זה דברים בלויים, זה הולך. מכה קטנה פה זה מצלמה של 9,000-8,000 שקל. מה זה צריך לעשות? לשמור אותו. עוד דקה להשקיע בשמירה, תשקיע שבת אחת, שבוע שלם תשמר. תשקיע עוד דקה במצלמה, יהיה לך את זה לעוד כמה ימים שמור. מה הבעיה? אנחנו פשוט זורקים. אנחנו מעיפים. השתמשנו, זורקים. לא. שמור לפעם הבאה. הבן שלי קנה איזה כלי שטח. בתנאי שאמרתי שאני נוסע מדי פעם, אני נוסע איתך, אתה לא נוסע לבד. אמר לו המוכר, יום שתשתמש בו ולא תשטוף אותו, אתה תהרוס אותו. הכלי הזה צריך להישאר נקי. השתמשת, תשטוף אותו. אני חוזר אומר להם, עכשיו תשטפו אותו. תביא אותו למצב חדש. למה? כדי שמחר שתצא, יהיה לך שמור ונקי, וייסע בפיקס. לא תשטוף עכשיו, לא תשמור עכשיו, מחר תניע, ילך הכלי. כל דבר בחיים. כל דבר בחיים. שמור מה שקיבלת. יהיה לך לטובתך, יהיה לך מתנה יפה. כי מתנה טובה נתתי לכם. שבת שמה. אני לא רוצה הרבה, הרצליה. אני רוצה שתשמרו על הרב הזה. אני רוצה שתשמרו על השיעורים של הרב הזה. אני רוצה שתשמרו אותו ועליו, ותביאו לכאן עוד אנשים ועוד יהודים ועוד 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 ועוד. תגדילו את השיעור הזה. כי איש כזה כמו הרב, אני אומר לכם, ואתם יודעים, ואני לא מתבייש מול המצלמות להגיד, אני לא מלא שמשחקים אותה, ובסוף אתם, אני אין אצלי משחקים. אני שאוהב, אוהב, ושמכבד, מכבד. ואין לי בעיה להגיד לכם, ואני אומר לכם פה מול המצלמה, לירון הצדיקה היא בשבילי אחות. יש לי אליה אהבת נפש כמו לאחות שלי. אין לי אחיות, היא כמו אחות בשבילי. תמיד מגנה, שומרת. באמת, באמת יש לי אליה כל כך הערכה וכבוד. יש לי אליה כל כך תודה כל הזמן בלב שלי, בתפילות שלי. אני, הרב אי אפשר שלא, הרב מבין. זה נשמה מיוחדת שירדה לעולם הזה.
לירון, אני סומך עליה ב-100%, יש לה עירת שמיים, יש לה מידות, יש לה הכל. עירת שמיים מעל הכל. והיא אומרת לי, הרב, אתם לא יודעים כמה האיש הזה שיושב כאן לידי, זה קודש קודשים. הרב, אתה סומך עליי? אני אומר לה, 100%. אני אומרת לכם, זה קודש. ואני אומר לכם, תנצלו את זה שיש אנשים טובים בדור הזה. כי גם אתם ואני יודעים שכבר טוב לא נשאר הרבה בחיים. אז תנצלו, תשמרו, תשתמשו לטובה, תדאגו, תביאו עוד. תחזקו את המקום, תחזקו את הרב, תסמכו את הרב. תאמינו לי. אני בטוח שמי שניסה לשמח אותו ולעשות למענו, הוא לא נשאר חייב. הוא יודע להחזיר טובה על טובה. על בשרי אני יודע. הוא לא נשאר חייב. תאמינו לי, השם עדי. אני אוהב לפרגן להרבה אנשים. יש כאלה גם שלא היה מגיע להם פרגנתי להם. אבל להעיד על אנשים ישרים, קשה לי להעיד. אני אומר לכם, עדות נאמנה יש לי שהאיש הזה כשר למהדרין. אני לא מבקש הרבה. לא רוצה כלום בשבילי. רוצה בשבילכם, בשביל העיר שלכם, בשבילכם. שמרו עליו. תאמינו לי. בסדר? התחזקנו קצת. התחזקנו קצת. כן. אני מודה לך, הרב. אני מודה לך, הרב. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך, אהבת נפש. אני אוהב אותך מאוד. ותודה רבה שאתה תמיד שם בשבילה. קהל קדוש, ברוכים תהיו. אני רוצה לברך את לירון הצדיקה, שעושה תמיד הכל מהכל מהכל בכל בשבילנו. אני רוצה להודות לכם, הקהל הקדוש שהייתם כאן, לכל החברים היקרים שלנו, שתמיד איתנו, סביבנו. אני מודה לרב היקר, הרב דוד ליאור חכם שליטה, שהקדוש ברוך הוא כשמו דוד, וכשמו ליאור, הבן שלי קוראים לו ליאור, וחכם כשם משפחתו, שם ישמרו ויחיו עד סוף ימיו, עד 120 שלו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך יקבע להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.